האם ריצה מתמשכת ומתישה, או כמעט מתישה, יכולה להשפיע על הניטור לגובה? ההיגיון אומר בהחלט, הריצה מתישה ולכן גובה הניטור יפחת. אז זהו שלא בדיוק. מתברר שבתנאים מסוימים גובה הניטור דווקא יעלה בהשוואה לניטורים המתבצעים לאחר חימום שגרתי. אני נבות מילו, בעברי הייתי שחקן כדורף ומזה 35 שנים אני מאמן כדורף. מאז ומתמיד רתקה אותי השאלה איך ניתן לפתח ניטור לגובה. ניסיונות אישיים, התבוננויות ועדויות שהלכו והצטברו עם השנים הביאו אותי לידי הכרה בתופעת הריצה המתמשכת, המתישה או כמעט מתישה, אשר דווקא מעלה את גובה הניטור המתבצע כ-2-3 דקות לאחריה. המאמר סוקר מחקרים שעסקו בתופעה. מחקרים אשר בדקו את מאפייני הריצה התורמת לשיפור מיידי של הניטור, משך, עצימות, רצף או הפוגות. המאמר גם בוחן את הסיבות האפשריות לתופעה, ומסכם בכך שהיא מהווה בסיס לחקר רב ומעניין, שעשוי לפתוח פתח לתגליות חשובות בהמשך.